פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת חיי שרה שנת תשע"ו, עוסקת הפרשה בתחילתה בפטירתה של שרה אמנו, ולקראת סיום הפרשה עוסקת התורה גם בפטירתו של אברהם אבינו כעבור 38 שנים. הפרשה פותחת בפסוק ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. כמה וכמה מפרשים שואלים מדוע התורה חוזרת על המילה חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. כבר אמרת חיי שרה, למה התורה חוזרת על זה פעם נוספת? אז רבים אומרים שהתשובה, כדי שנדע שאלה היו שנותיה, נגזר עליה משמיים לחיות 127 שנים. אמנם היא נפטרה לכאורה בקיצור ימים, כי אברהם אבינו האריך עוד כמעט 40 שנה אחריה, אבל הזמן שלה שנקצב לה משמיים היה 127 שנים. אומרים חז"ל, מה זה המילה ויהיו חיי שרה? הרי ידוע בגמרא מגילה שאיפה שכתוב המילה והיה לשון שמחה, איפה שכתוב המילה ויהי לשון צער. אז מה זה ויהיו חיי שרה? חז"ל אומרים בגמרא מסכת נדרים שארבעה אנשים חשובים כמת. אחד האנשים שחשובים כמת, אומר חז"ל, מי שאין לו בנים. ויות ושרה 90 שנה לא היו לה בנים, רק ב37 שנים האחרונות של חייה היה לה נחת. מגיל 90 שהיא ילדה את יצחק עד גיל 127, היה לה 37 שנים טובות. ולכן ויהיו מניין 37, אומר הזוהר, ללמדך ששנותיה הטובות של שרה אמנו היו 37 שנים. מעין זה גם כותב רבינו בחיי בפרשת ויחי, על המילים ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, כותב שם רבינו בחיי ויחי גימטריה 34, לומר ששנותיו הטובות של יעקב אבינו היו 34 שנים, מהרגע שיוסף נולד עד שיוסף עזב אותו, ואחרי זה 17 שנים שהוא נפגש שוב עם יוסף, ביחד 34 שנים. אלה היו השנים הטובות של יעקב אבינו. מה פירוש המילה ויהיו? מה יש כאן לשון צער? למה לא כתוב ותחי שרה אמנו? מה זה ויהיו חיי שרה? אומר הר החיים, ומשום מה נאמר ויהיו ולא כסדר האמור בכל הצדיקים, ויחי אדם ויחי שם. אומר הר החיים, משום ששרה נפטרה בגלל בשורת העקידה. ידוע לכולם מה שרש"י מביא בהמשך על הפסוק ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שואלים חז"ל, ונסמכה פרשת מיתת שרה לעקידת יצחק, לפי שעל ידי בשורת העקידה שנזדמן בינה לשחיטה וכמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה ממנה ומתה. אם ככה יוצא שבשורת שרה, בשורת העקידה הביאה לבשורת פטירת שרה, לכן נאמר, אומר החיים, ויהיו לשון צער. הצער היה שבגלל בשורת העקידה היא נפטרה. אומר החיים, אף על פי שנפטרה בזמנה, שנאמר שני חיי שרה, אבל הייתה זו מיתה משונה מדרך העולם. היא לא מתה כדרך העולם, שבני אדם קודם כל לא מרגישים טוב, נחלשים. אמנם כתוב בחז"ל שעד יעקב אבינו לא היה חולי. פעם ראשונה שנאמר חולי כתוב אצל יעקב, ויוגד ליוסף הנה אביך חולה. אבל מכל מקום, אומר הר החיים הקדוש, היא מתה לא באופן טבעי, אלא אמרו לה בשורה ועל זה היא מתה, לכן מופיע המילה ויהיו לשון צער. תירוץ נוסף, אומר הר החיים הקדוש, אף על פי שזה לא מסתדר עם החשבון, אבל יש לנו את דברי הר החיים הקדוש, הוא מחלק את הפסוק הזה לשתיים. ויהיו לשון צער,
כמה שנים חייתה בצער, והיו חיי שרה 100 שנה, והיו לא שם צער, היה לה 100 שנים של צער. 20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה, אלה היו שנים טובות. הוא מחלק את זה לשניים. 100 שנים היו שנים רעות, ו27 שנים שנים טובות. למה? אומר הרחיים הקדוש, אף על פי שהיא כבר ילדה את יצחק, שהיא הייתה ב90, אבל מכל מקום, כל זמן שישמעאל גדל בבית של אברהם אבינו, לא היה לה קורת רוח, היה לה מזה הרבה צרות. אחרי ששלחו את ישמעאל מהבית, אז ברוך השם בא לשקט לבית, ואז התחילו לה השנים היפות, ונמשך 27 שנים. כך אומר הרחיים הקדוש, דברים נפלאים. בפרקי דרבי אליעזר מופיע ביתר הרחבה איך השטן בא ואמר לשרה שיצחק אבינו כמעט שנשחט. אני אקריא את הדברים שלו קצת שונה מה שכותב רש"י הקדוש. פרקי דרבי אליעזר, אני לא כתבתי באיזה פרק, כמדומני פרק למד א', שבא אברהם אבינו מהר המוריה חרה אפו של סמאל, שראה שלא עלתה בידו תאוות ליבו לבטל קורבנו, ולכן הוא רצה לבטל את העקידה והוא לא הצליח. מה עשה? הלך ואמר לשרה, אי שרה, לא שמעת מה נעשה בעולם? לא שמעת חדשות? אמרה לו לב. אמרה לו, אמר לה השטן, לקח אישך הזקן לנער יצחק והקריבו לעולה, והנער בוכה ומיילל שלא יכול להינצל. מיד התחילה שרה בוכה ומייללת, ובכתה 3 בכיות כנגד 3 תקיעות, 3 יללות כנגד 3 יבבות, ופרחה נשמתה ומתה. כתוב כאן שתקיעת שופר של ראש השנה בתקיעה וביבבה זה הכל זכר לבריחיות וליבבות של שרה אמנו. כך כתוב כאן פרקי דרבי אליעזר, זה נגד מה שאנחנו יודעים, שאנחנו לומדים את עניין היבבה מהאימא של סיסרא, שנאמר בעד החלון נשקפה ותיבא בהם סיסרא. באים המפרשים ממש בהמוניהם, כמעט ואין מפרש שלא מדבר על זה, איך אפשר להבין ששרה אמנו שהייתה גדולה מאברהם אבינו בנבואה לא עמדה בבשורת העקידה. כמו שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו ואמר לו, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, אברהם קיבל את הדברים, ולא רק קיבל את הדברים, הוא הולך לישון בלילה רגוע. אדם יש לו בדיקה רפואית, הוא לא יושם בלילה, מי יודע מה יהיה לו. אדם יש לו מכתב רשום, הוא מפחד להוציא את המכתב רשום, מי יודע מי מתלבש עליו. אברהם אבינו אומר, לקחת את הבן שלו לשחוט אותו, הולך לישון בלילה רגוע, וישכם אברהם בבוקר. אומר הלב שמחה מגור, ללמד אותך איזה רוגע היה לאברהם אבינו, הולך לשחוט את הבן שלו והולך לישון, הכל רגוע, מה? לשחוט, אתה מניח תפילין מחר בבוקר, אתה לא יושן טוב בלילה? יושן מצוין, הלוואי שתתעורר להניח תפילין. אברהם אבינו הולך לעקידה, הולך לישון בלילה, מה זאת אומרת? מצווה, כמו שיש לולב, יש לשחוט את הבן שלו, זה חלק מהמצווה. אז אם אברהם אבינו עמד בניסיון הזה, שרה אמנו לא תעמוד בניסיון הזה? הרי שרה הייתה גדולה מאברהם אבינו בנבואה, שואלים כמה וכמה מפרשים. ראיתי חלק עונים את התשובה בצורה הפרקטית. היות ושרה הייתה מבוגרת, אסור להודיע לאנשים מבוגרים בשורות טובות או בשורות רעות. למה? כי הם לא עומדים בזה. צריכים להודיע להם את זה בשלבים, לא בבת אחת. הראיה שמביאים כולם מדברי רמב"ן בפרשת ויגש, שנקרא את זה בעזרת השם אחרי חנוכה, כתוב בפסוק, בשעה שהודיעו ליעקב שיוסף חי, אומרת התורה, ויפג ליבו כי לא האמין להם. אומר שם הרמב"ן במקום, ויפג ליבו שנתבטא ליבו ופסקה נשימתו, כי פסקה תנועת הלב והיה יעקב כמת. אומר הרמב"ן, יעקב שכב מת, הודיעו לו כזה בשורה, הפסיק הלב שלו לעבוד והפסיקה לו הנשימה והיה נראה כמו מת. וזה העניין ידוע, אומר הרמב"ן, בבוא השמחה פתאום, והוזכר בספרי הרפואות, כי לא יסבלו את זה הזקנים וחלושי הכוח.
שיתעלפו רבים מהם בבוא להם השמחה בפתע פתאום, כי יהיה הלב נרחב ונפתח פתאום, והחום התולדי יוצא ומתפזר בחיצוני הגוף ויעפס הלב בעד קירו. עד כאן דברי הרמב"ן. מילא אומר הרמב"ן, על פי היסוד הזה אומרים המפרשים, אם בשורה טובה בן אדם לא מוכן לעמוד לה, על אחת כמה וכמה, אם לא עלינו ולא על אף אחד מישראל. מגיע בשורה רעה, אומרים אותה בבת אחת, זה מביא את התוצאה הזאת. ולכן היא הסתלקה לבית עולמה מהצורה הטבעית שבדבר. בספר סוכת דוד הוא אומר יסוד מאוד יפה, ואחרי זה ראיתי שכמה מביאים את אותו יסוד. הקדוש ברוך הוא לא נתן לאברהם אבינו להגיד על העקידה לשרה אמנו. הראיה שהוא לא אמר לה. הוא אמר לה, אנחנו הולכים לראות את הישיבה של שם, אנחנו הולכים עוד כמה ימים, נחזור בחזרה. הוא לא אמר לה עקידה. וישכם אברהם בבוקר, הוא לא נפרד גם משרה אמנו, יצאו על הבוקר בלי להודיע לאף אחד שום דבר. למה? אברהם אבינו אמר, אם הקדוש ברוך הוא לא אמר לי להגיד, אני לא אומר. חוץ מזה היא גדולה ממני בנבואה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שהיא תדע, היה אומר לה, הוא לא אמר לה, סימן שהיא לא צריכה לדעת מזה. הוא יצא בבוקר, אף אחד לא יודע מהעקידה. ממילא הניסיון לא היה עבור שרה אמנו. והאלוקים ניסה את אברהם, הניסיון היה עבור אברהם אבינו, לא עבור שרה. אומר הספר סוכת דוד, כשהקדוש ברוך הוא מביא ניסיון על האדם, הוא גם נותן לו כוחות לעמוד בניסיון הזה. זה מה שנאמר, אנחנו אומרים בכל בוקר בברוך שאמר, ברוך גוזר ומקיים. מה זה ברוך גוזר ומקיים? הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה ומקיים את הנפש, נותן לאדם כוחות לעמוד בזה. הקדוש ברוך הוא לא גוזר גזרה על האדם, אלא אם כן הוא נותן לו את הכלים ואת היכולות להתמודד עם זה. אותו דבר, אנחנו אומרים הנותן שלג הצמר, הקדוש ברוך הוא נותן שלג לפי כמות הצמר. לכן אומר לנו הסוכת דוד, אברהם אבינו שעבורו היה ניסיון, קיבל כוחות לעמוד בזה. לכן אף על פי שהוא היה זקן משרה אמנו בבשורת העקידה, הוא היה בן 137, והקדוש ברוך אמר לו, קח את בנך את יחידך אשר אהבת, ואברהם אבינו עמד בניסיון הזה כי הוא נתן לו כוחות. אבל היות ושרה אמנו לא קיבלה את הניסיון, הניסיון הוא לא עבורה, הניסיון הוא עבור אברהם אבינו, לכן לא נאמר לשרה אמנו, היא לא קיבלה את הכוחות הרוחניים להתמודד עם הניסיון הזה. בספרו של רבי יונתן אייבשיץ, הספר שנקרא בשם תפארת יונתן, הוא מביא תשובה נוספת מדוע פרחה נשמתה. היא חשבה שבאמת שחט אותו אברהם אבינו, ולכן הוא שואל, וכי שרה אמנו לא תסכים לשחוט את הבן שלה? אז מה הבעיה שפרחה נשמתה? אומר תפארת יונתן לרבי יונתן אייבשיץ, ולפי זה הוא מסביר את ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. כתוב ויבוא אברהם, שואלים חז"ל מהיכן בא, אומר רש"י מהר המוריה בא. שואל התפארת יונתן, בשום מקום עד היום לא נעשה הספד, נוח נפטר לא עשו לו הספדים, אולי עשו ולא כתוב, מתושלח נפטר לא עשו לו הספדים, מה קרה פתאום בו אברהם אבינו כאן עושה הספד גדול סביב העניין, מה קרה? אומר התפארת יונתן, פחדה שרה אמנו שאם אברהם שחט אותו, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא אמר, אין שום ספק, ואם הקדוש ברוך הוא אמר הוא עשה את זה וגם היא מסכימה. איפה הנקודה? היא פחדה שאנשים ברחוב לא יבינו את מה שהוא עשה. למה לא יבינו? כי יגידו שהסיבה שאברהם אבינו שחט את יצחק זה בגלל שאברהם קיבל את מה שאמרו ליצני הדור. מה אמרו על ליצני הדור? מאבימלך נתעברה שרה. אם מאבימלך נתעברה שרה, אין לאברהם שום בעיה לשחוט את יצחק. למה? זה בן קולו שלו, אז מה אכפת לו לשחוט את יצחק? פחדה שרה שאנשים יפרשו את זה, שאם אברהם אבינו לקח את יצחק ושחט אותו בדבר השם, אנשים הרי לא יודעים שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אז מה יגידו? שהוא שחט את הבן שלו, כיוון שזה לא בן שלו, זה בן של אבימלך, לכן הוא עשה את זה. אומר הספר תפארת יונתן, זה מה שכתוב בפסוק, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. עמד אברהם להוציא מדעת האנשים שקיבלו את דעת לצני הדור, שאמרו מאבימלך נתעברה שרה, הוא בא להוציא את זה החוצה מהם. מה להוציא החוצה? ולומר, רבותיי, אתם יודעים איפה אני מגיע? אני מגיע מהר המוריה עכשיו. הקדוש ברוך הוא ציווה עליי לקחת את הבן שלי יצחק ולהעלות אותו לעולה. אם היה שמץ של פסול
בילד שלי, כמו שאומרים יצני הדור, הקדוש ברוך הוא לא היה אומר לקחת אותו ולהעלות אותו לעולה. אם הקדוש ברוך הוא בחר בו מכולם להיות קורבן, זה סימן שהאיש הזה קדוש וטהור, וכל הדברים שאומרים מסביב הכל עלילת כזב. יוצא שכל זה של ויובוי אברום ליספויד לסורו, אומרים חזל, מהיכן בא? מהר המוריה. הוא סיפר לכולם מאיפה הוא מגיע, כדי להוציא מדעת המלעיזים שאמרו שמאבי מלך נתעברה שרה, ולכן הוא הספיד אותה. אומר הספר תפארת יונתן, זה ודאי שאם חס וחלילה החשד הזה היה באמת, אברהם אבינו לא היה מספיד אותה בכלל. אם הוא מספיד אותה, זה כדי להוציא מדעת המלעיזים, אלה הדברים שאומר הספר תפארת יונתן. ישנו ביאור נוסף שמופיע בחתם סופר, מדוע שרה אמנו נפטרה בבשורת העקידה. מביא החתם סופר מה שהוא ראה בספר פענח רזה. הוא אומר, היות ושרה אמנו צחקה בבשורת הלידה של יצחק אבינו, ותצחק שרה בקרבה למור, אף על פי שבא מלאך ואומר לה, בעזרת השם שוב ושוב אליך כעת חייו, היא בן לשרה אשתך, כתוב שהיא צחקה. היות והיא צחקה, היא חשבה שהמלאך עובד עליה. הוא צחק עליה, לכן הוא אמר את זה, שוב ושוב אליך, מה, ייתכן אומר, ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה, ותצחק שרה בקרבה למור, היא צחקה. אומר הספר, פענח רזה, וחשבה שרה, כי התאה אותה בבשורת לידת יצחק, על כן בא המלאך השטן, והתאה אותה בבשורת מיתת יצחק, ונענשה בזה, כותב החתם סופר, ודבר גדול דיבר הנביא. הרפענח רזה אמר כאן דבר של נבואה, שעל העניין הזה היא שילמה במידה כנגד מידה. אלה הדברים שיש לנו סביב הפטירה של שרה אמנו. ישנו עוד מהלך, אם נזכה בעזרת השם לקראת סיום השיעור נביא אותו, נראה כמה נספיק היום, כי הנושא הוא קצת ארוך ורחב. במדרש רבה עומדים חז"ל על הפסוק בתמת, והיו חיי שרה 120 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. עומדים חז"ל על שאלה, מה השאלה? למה נשמחה הולדת רבקה לפטירת שרה? בסוף הפרשה הקודמת, פרשת וירא שקראנו בסייעתא דשמיא בשבת שעברה, מיד לאחר העקידה נאמר לאברהם אבינו שרבקה נולדה. ויהי אחרי הדברים האלה, ויוגד לאברהם למור, הנה ילדה מלכה גם היא בנים לנחור אחיך. ובהמשך, ובתואל ילד את רבקה. מופיע כאן שנולדה רבקה. אומר רש"י, כל הפסוקים שמופיעים כאן נאמרו בשביל הפסוק הזה, ללמד אותך שרבקה נולדה. מה מעניין אותך שפילגשו ושמה מרומה, ילדה את טבח ואת גחם ואת תחש ואת מערכה? צריך לדעת למה זה נכתב. אז מלא כל מה שנאמר קודם נאמר בשביל הפסוק הזה, אבל מה נאמר לנו כאן, ופילגשו ושמה מרומה, ומה מספרים לנו כאן ששמונה אלה ילדה מלכה? אלה דברים שרבותינו מדברים כאן בהרחבה גדולה, ובעזרת השם עוד נעסוק בזה פעם. יש כאן דברים נפלאים ביותר על דברים שכתובים בתורת הקבלה. בכל אופן, אומר כאן רש"י, ובתואל ילדת רבקה, כל היחוסים האלה לבשר לנו שנולדה רבקה. אז אברהם אבינו נתבשר שברוך השם בבית של בתואל נולדה רבקה, ויש כבר שידוך, ברוך השם יש שידוך עכשיו ליצחק אבינו. והיו חיי שרה 120 שנה. למה נשמח אחד לשני? אומרים חז"ל, וזרח השמש ובא השמש. שלמה המלך בספר קהלת אומר, וזרח השמש ובא השמש. שואל המדרש, אומר רב אבא בר כהנא, וכי אין אנו יודעים שזרח השמש ובא השמש? אנחנו לא יודעים שהשמש זורחת והיא שוקעת. מה שלמה המלך בספר קהלת חידש את החידוש נפלא של וזרח השמש ובא השמש? כולנו יודעים בבוקר, מי שמתעורר בבוקר מוקדם יודע שהשמש זורחת. ישנם אנשים שמתעוררים רק כשהיא שוקעת, אבל אלה שמתעוררים בבוקר מוקדם יודעים שהיא זורחת מתישהו. ולכן, וזרח השמש, אז יש גם ובא השמש. אז מה החידוש? אומר המדרש, אלא עד שלא ישקיע הקדוש ברוך הוא שמשו של צדיק, הוא מזריח שמשו של צדיק אחר. פירוש הדבר, אין מצב כזה שהקדוש ברוך הוא משקיע שמשו של צדיק
עד שהוא לא מזריח שמשו של צדיק חברו. וכאן באה רשימה שלמה של תנאים ואמוראים שהלכו לעולמם, ומיד שהם הלכו לעולמם הזריח הקדוש ברוך הוא את האור והביא אנשים חדשים להניג את הדורות. מסיים המדרש ואומר, אני לא קורא את כל הרשימה, עד שלא שקע שמשו של רבי עקיבא, זכה שמשו של רבנו, עד שלא שקע שמשו של רבנו, נולד רבד אבא רהבה, רשימה שלמה, אחד נולד, אחד נפטר, הכל, איך שלא שקע שמשו, זכה שמשו. אומר המדרש, עד שלא השקיע שמשה של שרה, הזריח שמשה של רבקה. בתחילה, הנה ילדה מלכה גם היא בנים, ואחר כך ותם הצרה. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא, לפני שהשקיע את שמשה של שרה, דבר ראשון הוא בתולי ילד רבקה, יש כבר יורש, יש כבר מי שירש את תפקידה של שרה ממנו. רבותיי, לכאורה, היינו צריכים ללכת הלאה עם זה. עד שלא שקע שמשה של רבקה, זכה שמשה של רחל ולאה. זה לא נאמר. לא נאמר על רחל ולאה שזרחה שמשה של רחל ולאה עד שלא שקע שמשה של רבקה. משמע שעניין השקיעה והזריחה נאמרה אך ורק בשרה ורבקה מהאימהות. זה לא נאמר ברחל ולאה. ולכאורה הדבר פשוט, משום שבשעה שרבקה נפטרה לבית עולמה, היו כבר רחל ולאה בנות 36 פחות או יותר, או 35 פחות או יותר. כי מתי נפטרה רבקה? כתוב שיעקב אינו חזר מחרן לארץ ישראל, שלחה רבקה את המנקת שלה, את דבורה, כדי להגיד ליעקב שהוא יכול לחזור, כמו שהבטיחה לו, ושלחתיך ולקחתיך משם, אז היא שלחה את דבורה המנקת שלה. המנקת שלה מתה בדרך, וקברו אותה תחת אלון בחוט, וקראו למקום ההוא אלון בחוט. אומרים חז"ל, שם גם בישרו ליעקב אבינו שאימא שלו נפטרה, רבקה אימנו. כשהם חזרו כבר מארץ חרן, חזרה לארץ ישראל, לכאורה היו, על פי מה שכתוב בספרי סדר הדורות, רחל אימנו כשנפטרה הייתה בת 36. לכאורה זה אוטוטוט קרוב בכניסה לארץ ישראל, שנה וחצי פחות או שנה יותר, אז היא הייתה בת 34-35 כשהודיעו שרבקה אימנו נפטרה. אם ככה יוצא, זה לא שקע שמשה, זרחה שמשה. מדובר כאן שהשמש של רחל ולאה עוד זרחה הרבה קודם. עניין השקיעה והזריחה נאמר אך ורק בין רבקה לבין שרה. ואנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. כדי להבין את יסודם של דברים, בואו ברשותכם, ננסה להבין דבר שאני בטוח שכל היושבים כאן חשבו על זה, אין בהסתר ואין בהקיץ. ודאי שכל אחד ניסה לפתור את הדבר הזה ולא מצא מנוח למצוא פשט בלכאורה פסוקים בתורה בתחילת הפרשה. קבורת שרה היה כעבור 127 שנים. אם נעשה חשבון שאברהם אבינו נולד ב-1948, לא במלחמת תש"ח, אני מדבר לבריאת העולם. 1948 שנה לבריאת העולם. תוסיפו על זה 127 שנים, תוסיפו על זה, אבל זה לא בדיוק, כי שרה אימנו נולדה 10 שנים מאוחר יותר, אז היא נולדה ב-1958. תוסיפו על זה 127 שנים, כמה קיבלתם? קיבלתם 1958 ועוד 127, על פי החשבון שאני עשיתי זה יוצא 2085. זאת אומרת ששרה אימנו נפטרה בשנת 2085 לבריאת העולם. רבותיי, היא לא האישה הראשונה שנפטרה לבית העולמה, וגם אברהם אבינו הוא לא הראשון שנפטר לבית עולמו. העולם כבר עומד קיים 2085 שנה. אדם הראשון נפטר ראשון בגיל 930 שנה. אתם יודעים, כתוב שהוא נקבר באיזה מקום, כתוב שהיה לו לוויה, כתוב שמישהו הספיד אותו, שום דבר. אברהם אדם הראשון חי 930 שנה, מה אומרת התורה אחרי 930 שנה? וימות. זהו, אין שום דבר. ימות ומה? יהיה בלוויה. אין פרטים. אתה רוצה? תפתח ספר חברה קדישה של חברון, אולי יש להם פרטים על מסע הלוויה. אין שום דבר בתורה, הוא מת. מה היה? אין שום פרטים. שום דבר התורה לא כותבת מה היה איתו. אחריו בתור, ויחי שת. והיו כל ימי שת 12 שנה ו-900 שנה וימות. איזה לוויה, איפה שמו אותו? לא יודע, בסגולה בטח לא. אז איפה הוא?
לא ידוע. איפה היה הלוויה? מי היה? לא ידוע. אין פרטים. הוא מת. תספר, אין, התורה לא כותבת, לא מעניין. ויחי אנוש 90 שנה ויולד את קנן. והיו כל ימי קנן כך וכך, וימות. אחרי זה קנן, ואחרי זה מעללל, ואחרי זה מחויעל, ואחרי זה ירד, וחנוך, טוב, חנוך עלה לשמיים. כולם מתים כאן בן פורת יוסף, ואין פרטים. לא לוויה, לא הספדים, לא קונים חלקה, שום דבר לא. איפה קברו אותם? כל אחד קבר אותו בגינה של עצמו. איפה זה היה? כל הלוויה. אין פרטים. תעברו לסי פרשת נוח, בן פורת יוסף, אחרי נוח, אותו דבר. מופיע כאן רשימה שלמה. מה היה? אין פרטים על אף אחד. אלה תולדות שם, שם במאת שנה, ואת הרפחשד, ואחי הרפחשד, וילד בנים ובנות, והרפחשד חי, וכו' וכו'. שום דבר, אין פרטים אחרי זה. ויחי ראו, כאן כבר בכלל לא כתוב וימות בכלל. רק הולידו בנים ובנות, אין בכלל פרטים על המוות שלהם. שום דבר. כל אחד יודע שהם לא חיו חיי נצח. מה איתם? אין פרטים. אחרי 2,085 שנה, נזכרה התורה להגיד לנו, תשמע, אישה אחת נפטרה ומתה, והיו צריכים לקנות לה קבר. מה שונה ממה שהיה אצל שט, ומה זה שונה ממה שהיה אצל מהללל? מה היה מהללל? לא קנו לו קבר. אם קברו אותו בגינה, אז אותה גינה, איפה שקברת את מהללל, תקבור גם כן בחצר. יש כאלה שאומרים שבעבר אנשים היו קוברים בחצרות של הבתים שלהם. היה החצר של הבית, מאחורה היו עושים בית קברות קטן, ושם היו קוברים, כל אחד קבור. אתה רואה לפעמים בגליל, פה קבור זה, פה קבור זה, מה, איך הם הגיעו לפה? מה יש פה? הפשט הוא שם הם גרו, אחרי הפטירה שמו אותם שם בחצר, וזהו, עשה מהחוצה חצר. עשו את זה, מצאנו גם אנשים בדור שלנו שקברו אותם בחצר של הבית, אתה צריך להיות ראש ממשלה בשביל זה, שיקברו אותך בחצר. אבל בכל אופן, יש אנשים שקברו אותם בחצר, כל החיים הוא גר מול הגינה, עכשיו הוא קבור מול הבית, יש דברים כאלה. בכל אופן, אה? באיוב אתה מדבר? טוב, אז אתה מדבר? כן. טוב, אז אתה מדבר כבר 2,500 שנה, אתה מדבר על איוב, מרגלים זה כבר ערב הכניסה לארץ ישראל. טוב, בכל אופן, אין פה שום פרטים על לוויות, לא הספדים, לא קונים חלקה. איפה, מי קנה חלקה? כאן למדנו איך אנשים נסחטים בשעת לוויה. הוא מגיע הזה, אומר, לא, הרבה, רק 400 שקל כסף, אין לו הרבה דרישות. והוא מבקש את זה, חזל אומרים, 400 שקל כסף עובר לסוחר, הוא אמר שהוא רוצה שישקלו את זה אחד-אחד, לא 400 שקל כסף בצ'ק, אחד-אחד, הוא רוצה שישקלו את 400 שקל כסף. שאלו את אפרון, למה אתה צריך שישקלו אחד-אחד? אמר לו, חבל על הזמן. אומר, לא, אצל אברהם אבינו כדאי שהוא ישקול אחד-אחד. למה? כי כתוב בחזל שאדם שוקל למישהו משקל, צריך להוסיף על המשקל שיהיה הכרי הליטרה. אומר, אברהם אבינו, אם ישקול 400, יצא בסוף 410. יהיה עוד קצת, הוא יוסיף, עוד קצת, שישקול אותם אחד-אחד, כדי להוסיף עוד כמה גרושים. זה האפרון הזה. נו, אז קונים מערת המכפלה, ומשלמים על זה הרבה כסף, ויש לוויה, ויש הספדים, אמנם קו קטנה, לא בכי גדול, אבל יש ברוך השם, יש מעמד, בסדר גמור, רמקולים, כבר היה מצב, איך אומרים, יש כבר לוויה ברוך השם. 2,085 שנה, אין לוויות. אתה לא יודע איפה קברו, מי קבר, מה קברו, שום דבר, שקט בה, שום דבר, התורה לא מתייחסת לזה. פתאום פה, שנת 2,085 שנה לבריאה, מתעורר עניין הקבר. טוב. מה? אומרים רבותינו, שבשעה שאברהם אבינו עירח את האורחים שלו, בבית שלו, בשלישי למילה, עוד 27 שנים לפני שנפטרה שרה, אחד הפרים של אברהם, לאברהם אבינו רצה לשחוט עבור המלאכים, אחד הפרים ברח. אתם תארים לעצמכם שהפרים לא ברחו סתם, והם ברחו, היה סיבה, הקדוש ברוך הוא רצה שהפר יברח כדי שאברהם ירוץ אחריו. ואברהם רץ, כך כתוב בפרקי דרב אלעזר, הוא רץ אחרי הפר, וכותב לנו בעל הטור עם רמז לזה, כתוב אל הבקר רץ אברהם, אומר בעל הטור עם אל הבקר, אותיות אל הקבר רץ אברהם, והגיע אחרי הפר עד מערת המכפלה. רבותיי, תחשבו, גיל 100, שלישי למילה, תחרות ריצה עם פר. רק תחשבו על המצב הזה. אנחנו עולים רק 3 קומות, אחרי זה נעצרים לשאוב קצת מים, אם היה שם איזה ברז בדרך.
הוא צריך לרוץ מבאר שבע עד חברון, שלישי למילה בגיל 100, לרוץ אחרי פר. הפר זה לא פרה, ישבה לאכול קצת חסה בדרך. זה פר שרץ, ואברהם אינו, והיה כתוב, אברהם רץ אחריו. הגיע, בדרך נפתחה לו התחבושת, אומרים חזל, פחד פחדים. הגיע למערת המכפלה, והפר נכנס דרך שמה, פתאום אברהם אבינו רואה, אדם הראשון שוכב שמה. אדם וחווה שוכבים, ונרות דלוקים שמה, אברהם אבינו חזר נרגש, הפר כבר ברח, כבר לא חזר בכלל הפר הזה. בקיצור, חוזר אברהם אבינו ואומר לשרה הרבנית, אל תשאלי מה ראיתי. מה ראית? הפר ברח, ורצנו אחריו בן פורת יוסף, הגעתי לקבר של אברהם אבינו, של אדם הראשון. מה היא אומרת לו? כן, ראיתי את אדם הראשון, את חווה, שוכבים. אומרת לו, אברהם, אני רוצה להיקבר שמה. שמה אני רוצה להיקבר. כולם נקברו בגינה, או נקברו בחצר בגינה העירונית, אני רוצה שמה. וזה אברהם אבינו עמד בהספד, מחר בעזרת השם בלילה נאמר אשת חיל, באות זין של אשת חיל כתוב, זממה שדה, ותיקחיה, מה זה שמה שדה? היא רצתה להיקבר שם במערת המכפלה, וזהו זממה שדה, היא רצתה להיקבר שמה, ואברהם אבינו קיים את מה שהיא זממה, הוא קיים את מה שהיא רצתה, היא רצתה להיקבר שם במערת המכפלה, ולכן הוא קבר אותה שם. רבותיי, אנחנו בעזרת השם רוצים לנסות להבין כדבר מסוים. שימו לב. בשלמה, אם היית אומר שכך זה קרה רק מהרגע הזה, שאברהם אבינו ראה את מערת המכפלה, היה לי עוד יכולת להבין למה נאמר כאן כל עניין הקבורה. אבל לא נאמר לכאורה מה זה ההספד, מה זה העניין של המסע ומתן מסביב למערת המכפלה. אבל אברהם אבינו הראשון ששמע בחיים שלו את המילה קבורה, לכאורה עד אברהם אבינו המילה הזאת לא נאמרה. איפה נאמר לו? בברית בין הבתרים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה, כתוב לו, אתה תיקבר בשיבה טובה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, מה זה תיקבר בשיבה טובה? פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא כבר אז בברית בין הבתרים בישר לאברהם אבינו שהוא הראשון שאמור להיקבר, אתה תיקבר בשיבה טובה. לכאורה כל אחד שואל את עצמו, ומה היה קודם לכן? אנשים לא נקברו, אז למה לא כתוב בתורה וימות ויקבר? תכתוב את זה אצל כל אחד, 2085 שנה מתים אנשים, כולם כתוב עליהם שהם מתו, אף אחד לא כתוב שנקבר. למה אברהם אבינו הראשון שאצלו נאמר קבורה? מכאן ואילך בכל מקום נאמר קבורה. כתוב בפסוק, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, אצל אברהם אבינו. אחרי זה כתוב שקברו את יצחק אבינו, כתוב, קברו אותו יעקב ועשיו בניו. אחרי זה כתוב, ותמת רחל ותיקבר בדרך אפרתי בית לחם. אם ככה נשאלת את השאלה, אז מה המיוחד שאצל אברהם אבינו נאמרה, או נאמר הלשון הזה של הקבורה, שלא נאמר קודם לכן? ואם אתה רואה שכאן נאמר הקבורה, סימן שיש כאן איזשהו מהות חדשה שנביאה בבריאה מאז אברהם אבינו, ואנחנו רוצים להבין מה מונח כאן בקבורה של אברהם אבינו ושל שרה אשתו. כדי להבין את הדברים, אנחנו נפליג למחוזות אחרים ובעזרת השם נחזור אל זה. אנחנו רוצים להתקדם בפרשה ובאמצעות העניין הזה לסגור כמה וכמה קצוות. מיד אחרי ששרה נפטרה והובה לקבורה, שולח אברהם אבינו את יצחק, את אליעזר, למצוא שידוך ליצחק בנו. כל עניין השידוך הזה הוא פלא מופלא. אומר לו אברהם אבינו, תשמע, תלך למשפחה שלי, אני לא מרשה לך בשום פנים ואופן לקחת מאנשי המקום. הוא מדבר בהרחבה גדולה, הוא משביע אותו. תלך למשפחתי, ושואל אותו העבד, ומה יהיה אם המשפחה שלך לא תרצה? אומר לו, בשום פנים ואופן לא תיקח, תחזיר אותה בחזרה, אל תביא שום דבר, ואם לא תובע אישה ללכת וניקית משבועתו הזאת, רק את בני לא תשב שמה. רבותיי, אפשר לחשוב שאברהם אבינו לא יודע מי השידוך. מה אומרת התורה בסוף פרשת וירא? ויוגד לאברהם למור, ובתואל ילד את רבקה. אמרו לו, יש ילדה, קוראים לה רבקה, אבא שלה קוראים לה בתואל. זה השידוך של יצחק אבינו. שים ב-GPS, בתואל, חרן, תתחיל לנסוע, תגיע חצי שעה, תגיע, הגעת ליעד. מה הסיפור הגדול? הוא לא יודע מאיפה, אל תיקח מחרה, תיקח מזה, אתה, מה הבעיה? שים לך, אתה יודע, קוראים לה, ת,
אתה יודע גם מאבא שלה. אין שום סיפורים, יש לך כתובת מדויקת. הוא לא יודע, אני משביע אותך, מה אתה תגיד לו אדוני, תיסע לשם, בבקשה, קח להם את השטר, קח להם מתנות, תגיד להם, רבותיי, זה האישה, תחזיר אותה בחזרה. הוא לא יודע, צריך לעשות ניסיונות עם שאיבת מים, והיה נערה, ואשר תאמר אליה, כן היה, כן תישב, לא תישב, האיש משתהם אחריש, לדעת. יש לך כתובת, אתה יודע לבד, קוראים לה, רואים, אתה יודע את השם שלה כבר. רבקו בת בצואל, יש שמות, אז מה אתה צריך לשלוח את כל הפרוצדורה עם אליעזר, לא יודע, אל תיקח, כן תיקח, מה, טוב, דבר שצריך ביור עצום, כל הנושא הזה של השידוכים, אבל נראה לעסוק בזה בעזרת השם. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו. רק על הפסוק הזה אפשר לתת שיעור שלם. מה זה הוא לקח 10 גמלים מגמלי אדוניו? בשביל מה הוא צריך 10 גמלים? הוא צריך לנסוע עם גמל, ואם היה לו שומר ראש כי הוא פחד מערבים בדרך, אז יש לו 2 גמלים. אם הוא צריך להזכיר אבי את רבקה ביחד עם המחותנת, אז צריך 4 גמלים, מקסימום 5 גמלים. מה לקח 10 גמלים? שמה צריך 10 גמלים? מה הוא צריך מניין של גמלים למייריב? מה הוא צריך 10 גמלים הוא צריך איתו? בשביל מה אפשר לצרף אותם למניין? מה אתה צריך 10 גמלים? טוב, שאלות, אה? שאלות שעומד עליה רוקח, עומד על זה רבינו אפרים, עומד על זה תוספות מסכת כתובות, עומדים על זה הרבה מפרשים, לא ניכנס כרגע לביור מה נעשה פה. אנחנו רוצים ללכת על הדבר הבא. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו. הגמלים היו שייכים לאברהם אבינו. מה זה אכפת לך אם הגמלים שייכים לאברהם אבינו, או שהגמלים האלה היו מוזכרים מאביס? מה אכפת לך מאיפה זה הגמלים האלה? אתה רוצה לספר שהוא לקח גמלים, אז תכתוב. ויקח העבד 10 גמלים. משנה לך מאוד אם הגמלים האלה שייכים לאברהם, או שהוא לקח את זה מהרץ? מה זה משנה לך? לקח אותם מאיפה שלקח, העיקר יצא עם 10 גמלים. לא. הגמלים האלה זה גמלים מגמלי אדוניו. מה הגמלים של אדוניו כאן נכנסו לעניין? אומר כאן רש"י, ניכרים היו. זה גמלים, כל אחד שהסתכל מרחוק אמר, או, זה גמל, אתה יודע של מי הגמל הזה? הגמל הזה של אברהם אבינו. למה? לפי שהיו הגמלים של אברהם אבינו יוצאים זמומים מפני הגזל. הגמלים של אברהם אבינו היה להם זמם על הפה, היה להם פה סגור עם רצועות כדי שלא יוכלו לאכול בשדות זרים. כך אומר כאן רש"י, בדברי רש"י יש להם ראיה לכאורה מהמשך הפרשה. כאשר מגיע אליעזר עבד אברהם, מגיע לבית של לבן, מה כתוב שמה? ויאמר בו ברוך השם, למה תעמוד בחוץ ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים? ויבוא האיש הביתה ויפתח הגמלים. אומר רש"י, ויפתח הגמלים, התיר זמם שלהם. הוא פתח את הזמם שהיה להם על הפה, שהסותם את פיהם שלא יראו בדרך בשדות אחרים. הוא סגר את הפה שלהם שלא יראו בשדות אחרים. יש לרש"י ראיה שמדובר כאן בסגירת הפה, ולכן הם ניכרים היו. רבותיי, בא כאן הרמב"ן ושואל שאלה עצומה. שואל הרמב"ן, אומר אני לא מבין. כתוב בחז"ל, בגמרא מסכת חולין דף זין, במדרשי חז"ל, בעבוד דרבי נתן פרק ח', מסופר בחז"ל שהתנא רבי פנחס בן יאיר היה לו חמור. והחמור שלו היה חמור מיוחד. מה המומחיות בחמור שלו? אומרים חז"ל, ידוע לכולם, שאם אדם אומר שראשונים כבני אדם, אומרים חז"ל, הם ראשונים כבני אדם, אז אנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. פנחס בן יאיר זה היה חלום, חמור אקסטרה. מה יש לחמור הזה? אומרים חז"ל, החמור הזה ידע לזהות פירות וירקות שאינם מאוסרים. אם הביאו לו לאכול דברים לא מאוסרים, הוא לא אכל. חמור מיוחד. אומרים בחז"ל, מסופר שפעם אחת גנבים גנבו את החמור של רבי פנחס בן יאיר והכניסו אותו לתוך מערה, שמו אותו בתוך מערה והוא שכב שם כמה ימים. החמור הזה לא אוכל דבר שלא מאוסר, הביאו לו אוכל והם לא איסרו את זה. גנבים, אם אדם גונב, אם הוא גונב מהקדוש ברוך הוא, אז איך יעשר? לא איסר. והחמור לא אכל יום, יומיים, שלוש, ארבע, החמור לא אוכל. נו, בקיצור, חמור שלא אוכל מתעייף.
אמרו הגנבים אחד לשני, בוא תזרוק את החמור הזה מהר מהמערה. למה? אומר, חמור שלא אוכל, אתה יודע מה הסוף שלו? הוא ימות. אם ימות בתוך המערה, נשתרך אחרי זה להביא חברה שתגרור את החמור הזה החוצה מתוך המערה. כל המערה תסריח, אומר, תעיף אותו מפה, זה חמור עם אנורקסיה, אתה לא רואה? לא אוכל כלום, זרוק אותו מפה. בקיצור, תפסו את החמור, זרקו אותו מהמערה. זרקו אותו מהמערה, הלך לבית של רבי פנחס בן יאיר, נעמד למטה, התחיל לנעור. רבי פנחס בן יאיר שומע את הכל, אומר, או, הנה החמור, איפה היה החמר הזה שלושה ימים? לא מצאנו אותו. קיצור, אמר לאנשים, תורידו לו, בטח לא אכל, כי הוא לא אוכל משהו שלא מוסר. תורידו לו משהו לאכול. הורידו לו משהו לאכול, אומרים חז"ל, והחמור לא אוכל. אמר להם רבי פנחס בן יאיר, איסרתם את מה שנתתם לו? אומר, מה איסרנו אותו? אתה לימדת אותנו שמה שנותנים לפני הבהמה לא צריך לאסר, אז מה לאסר? אומר, מה אני יכול לעשות? החמור שלי מחמיר. מה אני יכול לעשות? תנו לו. הלכו, איסרו, והחמור התחיל לאכול. שואל הרמב"ן, תגיד, הייתכן לומר שהגמלים של אברהם אבינו הם פחות מהחמור של רבי פנחס בן יאיר? איך אפשר להבין דבר כזה? אברהם אבינו קשר את הגמלים שלו, שם להם זמם על הפה כדי שלא יראו בשדות זרים. החמור של רבי פנחס בן יאיר לא אוכל דבר שלא מוסר, והגמלים של אברהם אבינו יאכלו מן הגזל? איך אפשר להבין דבר כזה? כך שואל הרמב"ן. ולכן אומר הרמב"ן, ודאי שהגמלים של אברהם אבינו לא היה להם זמם. לא היה להם זמם. אז מה כתוב ויפתח הגמלים? אומר הרמב"ן, תראה תמיד שהגמלים הולכים כשהם קשורים אחד בשני. אם תראה גמלים, הם תמיד קשורים אחד עם השני. ולכן הוא אומר, ויפתח הגמלים, הוא שחרר אותם כדי שיוכלו להיות אחד אחד. לא שהיה להם זמם על הפה. לא ייתכן, אומר הרמב"ן, שאם החמור של רבי פנחס בן יאיר לא אכל דבר שאינו מוסר, שזה חום רבי אלמה, לא ייתכן שהגמלים של אברהם אבינו יאכלו מן הגזל. עד כאן דבריו של הרמב"ן. באים המפרשים, ורבים הם, שמנסים להביר חילוק בין החמור של רבי פנחס בן יאיר לבין הגמלים של אברהם אבינו. בספר זכור לאברהם הוא כותב שזה ודאי שהגמלים של אברהם אבינו לא היו אוכלים מן הגזל, בדיוק כמו החמור של רבי פנחס בן יאיר. אז למה הוא קשר אותה? אומר הספר זכור לאברהם, כדי שאחרים יראו שהוא קושר, כדי למד אחרים את עניין הזהירות בגזל. כי אם אנשים יראו את הגמל של אברהם אבינו שאין לו זמם בפה, אם יראו שאין לו זמם בפה, מה תהיה התוצאה? הם גם יקלו בעצמם, יגידו, הנה, גם הגמלים של אברהם אין להם זמם. הם הרי לא יודעים שהגמלים של אברהם לא אוכלים בשדות זרים. ואם הם רואים שהגמלים של אברהם אבינו אין להם זמם, אז גם הם ילכו בלי זמם, והתוצאה שלהם תהיה שהם יראו בשדות זרים. כדי ללמד לאחרים את עניין הזהירות בגזל, קשר אברהם אבינו את הגמלים שלו, גם אם הם לא יאכלו בשדות זרים. זאת אומרת, גם לשיטת רש"י, שזה היה זמם, אומר שם, אומר הספר זכור לאברהם, זה היה קשור כדי ללמד לאחרים. ישנו ספר של רבנו עובדיה מברטנורה, נקרא בשם אמר נקה על התורה, רבנו עובדיה מברטנורה. הוא רוצה לחלק בין הגמלים של אברהם לבין החמור של רבי פנחס בן יאיר. אומר, מה שכתוב, שהבהמה של רבי פנחס בן יאיר הקפידה שלא לאכול דבר שאינו מאוסר, זה רק כאשר הצדיק רוכב על הבהמה הזאת. אם הוא רוכב על הבהמה, אז היא משפיעה, השפעת הצדיק ישנה על הבהמה. הוא רוכב עליה, וכשהוא יושב עליה, אז זה מקריא קדושה גם לחמר שנמצא מתחתיו. אברהם אבינו לא היה לו חמור, לא היה לו גמל. אברהם אבינו, הגמלים האלה היו גמלים של מסע, הוא לא רכב על גמל. על מה הוא רכב? על חמור. ויחבוש את חמורו, הוא לא חבש את גמלו, הוא חבש את חמורו. אז הכלי תחבורה של אברהם אבינו, שהושפע מקדושה של אברהם אבינו, זה החמור, לא הגמל. הגמלים האלה היו מגמלי אדוניו, גמלים של מסע. אם זה גמלים של מסע, לכן אומר, ההשפעה לא הייתה עליהם, כי ההשפעה באה ישירות דרך ישיבת הצדיק על הבהמה. אז רבי פנחס בן יאיר, שזה היה כלי רכב שלו, אז זה השפיע עליו, על החמור בעצמו. אבל אצל אברהם אבינו, הכלי תחבורה שלו היה חמור, אבל החמור הזה עכשיו לא לקח אותו. לאיפה? כי הלכו לחרן. לחרן אין מה ללכת עם גמלים. אם אין מה ללכת עם גמלים, לכן הגמלים האלה היו צריכים לקשור להם זמם על הפה,
כך אומר הספר לרבינו עובדיה מברטנורה. צריך לדעת שאף על פי שבתורה לא כתוב שאברהם רכב על גמל, אבל במדרש מופיע שאברהם אבינו רכב פעם אחת על גמל, לפחות פעם אחת כתוב, הוא ביקש רשות משרה ללכת לבקר את ישמעאל, כך כתוב במדרש, והיא אמרה לו, אין בעיה, אתה יכול ללכת, אבל יש לה תנאי, והתנאי הוא שהוא רוכב על גמל עד הבית של ישמעאל, מבקר אותו וחוזר בחזרה, לא יורד מהגמל. למה? כדרכם של אנשים, אתה נכנס לביקור, כוס קפה, ואתה שותה משהו, קפה, אומר, תאכל משהו, אתה נוסע, שאתה מתדלק את הגמל, נכנס משהו, ועכשיו חושר, ואין לך אינפרה אדומה, אז כבר תישאר לישון, ולישון סוף השבוע, אז כבר תישאר עד יום ראשון, בקיצור, ככה זה, אשר לא ישב במושב ליצים, אם לא ישב, אז איך עמד, אומרים חזל, אם הוא מתיישב, סופו לעמוד, אם הוא עומד, סופו לשבת, אם יושב, סופו להישאר שם, כך אומרים חזל. אז אם ככה, משמע שהיה פעם אחת נסיעה של אברהם אבינו על גמל. פעמיים? פעמיים הלך לבקר אותו. טוב, אז פעמיים נסע עם גמל. שלוש זה עדיין לא, זה אין חזוקה. בכל אופן, פעמיים היה עם גמל. רבותה, אני רק מאיר הערה שתנסו לחשוב מה מונח בזה. אם אתם שמים לב, אף אחד מהאבות הקדושים לא רכב על גמל. לא אברהם, לא יצחק ולא יעקב. האימהות רכבו על גמלים. כך כתוב כמה וכמה מקומות, בשעה שהגיעה אורחת הגמלים שהגיעו ליצחק אבינו, הגיעו רבקה איתה על הגמלים, כך כתוב בפסוק. אותו דבר כתוב בשעה שיעקב אבינו ברח מלבן, הוא שם את אשתו ואת בניו על הגמלים. הרי רחל אמנו התיישבה על הקר שעליו היא שמה את הטרפים, יוצא שהם רכבו על גמלים, האימהות הקדושות. האבות הקדושים לא רכבו על גמל. מה? יש 28 שעות בשבת הזאת. רק על הנושא הזה, למה האבות לא נגעו בגמל, אתה יש לך שבת שלמה, לא גמרת. באחריות. שתי מילים? הגמל זה בעיה. אתה רוצה לדעת למה גמל זה בעיה? אם תבין את הפסוק, אשירה להשם כי גמל עליי, אז תבין למה גמל זה בעיה. עכשיו יש לך עוד עניין. אתה צריך עוד שבת רק להשאיר על השם כי גמל עליי. אם תלמד מי נכנס בתוך גמל בגלגול נוסף, אז תבין למה הם לא רצו לגעת בגמל. טוב. מה? זה הגמל. יש בזה כמה וכמה פירושים, ובעזרת השם נקדיש פעם שיעור על הגמל. אני מבטיח לכם שלא נזניח את הגמל הזה, בגלל סיבה פשוטה. לפני כמה שנים, בשנת סמכת או סמכתת, נתנו שלושה שיעורים, מי שזוכר, נתנו שלושה שיעורים על החמור. אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, ברוך השם כבר חלפו עוד מעט 10 שנים, אבל היה שלושה שיעורים, פרשת שמות, פרשת וערה, פרשת בו, עסקנו בחמורים. אז כמובן שהיה קינה עצומה בגמלים, למה לא טיפלנו בהם? אז בעזרת השם הבטחתי גם לגמלים שאני אטפל בהם בעזרת השם, ואנחנו נעסוק בזה. זה קשור לחורבן בית המקדש, ידוע לכולם ששירת הגמל זה שאו גישה גל נווהו, מה קשור הגמל לבניין בית המקדש ולמה הוא שוהג. בקיצור, יש בזה הרבה דברים, אפשר עוד אולי להתחבר לזה גם השנה בפרשת וישלח, אבל נראה, למי ששם לב, בשעה ששלח יעקב אבינו שליחויות לעשיו, מה הוא אומר לו? ויהי לי, ואיפה הגמל בעסק? היו לו גמלים, לא, הרכיב את האנשים שלו על הגמלים, אז למה הוא לא שולח לו גמלים? הוא שלח גמלים, נכון, הוא שלח גמלים, ובניהם, אומרים שם החז"ל, הוא שלח גמלים, אז מה אומר לו, ויהי לי שור וחמור, ואיפה הגמל? הוא אומר, אתה, אני אוהב אותך עם הגמל, אני אטפל בך עם הגמל, בעניין אחר לגמרי. טוב, בשביל זה צריך להתחבר לחטא העגל, וחטא העגל כידוע לכולם היה חיבור שמצד אחד היה לו שור ומהצד האחורי שלו היה חמור. בקיצור, זה היה תרכובת של שניהם וזה לא היה גמל. בקיצור, אז כמובן שצריך לחפור את כל הנושא הזה מכל הכיוונים ונסות לטחון אותו ולהבין מה מונח בגמל הזה, ובעזרת השם עוד נזכה להשאיר על השם כי גמל עליי. נגיע גם לגמל הזה, נטפל בו, ואם נבין מה זה הגמל הזה, נבין גם למה קוראים למעשה חסד, קוראים לו גמילות חסדים, איך הגמל נכנס לחסדים. אז בעזרת השם נטחן גם את העניין הזה באיזשהו כיוון. אבל בכל אופן, מה שנוגע אלינו זה נושא אחד שאנחנו בעזרת השם רוצים קצת להתחבר אל מה שנאמר כאן בפרשה. לאחר שאברהם אבינו קובר את שרה, ולאחר שרבקה מגיעה, שלוש שנים יצחק אבינו נמצא באבל.
אף על פי שאין אבל יותר משנה אחת, האבל הוא שנה אחת. יצחק אבינו אבל 3 שנים. מתי הוא יוצא מהאבילות? אומרת התורה, וינחם יצחק אחרי אמו. מתי? 3 שנים לקח האבילות הזאת. אומרת התורה, ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהבה, וינחם יצחק אחרי אמו. כותב כאן רש"י, מה זה ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו? מה, הוא שלח את רבקה לאוהל של שרה אמו? אין לו דירה חדשה, הוא צריך לגור באוהל של שרה אמנו? מסתום היה לו דירה חדשה. אברהם אבינו כבד במקנה בכסף וזהב, הוא לא צריך ללכת במחיר למשתכן. כנראה שהיה לו וילה בפני עצמו, אז מה הסיפור הנורא? תלקחת, האוהל השרה אמו, תביא אותו לאוהל שלך, מה אתה אוהל השרה אמו? אומרים חז"ל, ורש"י מביא את הדברים, ויביא האוהלה ונעשה דוגמת שרה אמו. הוא הביא אותה לאוהל, אבל היא נעשתה בצורה של שרה אמו. כלומר, שעתך אחרי המעשה הזה הפכה להיות כשרה אמו, שכל זמן ששרה אמנו קיימת היה נר דלוק מערב שבת לערב שבת, וברכה מצויה בעיסה וענן קשור על האוהל, וכשמתה פסקו, וכשבאה רבקה חזרו. פירוש הדבר שרבקה הגיעה והוא הכניס אותה לאוהל שלו, אז האוהל שלו הפך להיות האוהל השרה, דוגמת מה שהיה אצל שרה אמנו. מה היה אצל שרה אמנו? ענן קשור, ברכה בעיסה ובנר. אז זה לא פירוש דבר שהוא הביא אותה לאוהל של שרה, הוא הביא אותה לאוהל של עצמו, רק האוהל של עצמו הפך להיות דוגמת האוהל של שרה אמנו. זה מה שכתוב כאן ברש"י הקדוש. מקור הדברים במדרש, מי שירצה יעיין במדרש רבה בהרחבה, בפרשה סמך אומר המדרש עוד דבר אחד מה שרש"י משום מה משמיט, אבל מביא שם המדרש עוד דבר, שבימי שרה היו הדלתות נפתחות לרווחה וזה לא היה, ועכשיו בימי רבקה שוב נפתחו הדלתות לרווחה. והשאלה למה רש"י לא מביא את זה, צריך לראות שם במפרשי המדרש. בספר שם משמואל, כמדומני שנת תרע"א, כותב השם משמואל, מה זה הסימנים האלה? ענן קשור על האוהל, היה ברכה בעיסה והיה נר דלוק, מה זה? אומר השם משמואל, הרמב"ן בתחילת פרשת שמות, שואל הרמב"ן למה נאמר ואלה שמות בני ישראל? למה מופיע וו החיבור? אנחנו יודעים את הכלל, שאיפה שמופיע וו החיבור מה זה אומר? זה אומר שזה מוסיף על עניין ראשון, כמו ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז אם כתוב ואלה שמות, משמע שזה מוסיף על חומש בראשית, אז מה זה ואלה? אומר הרמב"ן, דע לך שחומש בראשית לא נגמר, חומש בראשית נגמר בסוף פרשת פקודי, זה סיום החומש. מה זה החומש הזה? חומש ארוך. אומר זה בראשית חלק א' ובראשית חלק ב', כמו שמואל א', שמואל ב', זה שני חלקים. חלק אחד נגמר בסוף פרשית, אבל יש לזה חלק, זה לא נגמר. לכן ואלה זה המשך של החומש הקודם. מה המשך של החומש הקודם? אומר הרמב"ן במקום, ירידת ישראל למצרים היה בפרשת ויגש, ב-70 נפש ירדו אבותינו במצרים, אבל עם ישראל עדיין לא יצא ממצרים. עד מתי? עד פרשת בו, פרשת בשלח, יצאו ממצרים. פירוש הדבר שתחילת הירידה למצרים נאמר בספר בראשית, אבל הסיום שלו מתי נעשה? הסיום שלו נעשה לא בפרשת שמות ולא בוערה ולא בבו, אלא מתי? כשיצאו ישראל ממצרים, פרשת בשלח, שם זה נגמר. אבל היות וכל מטרת יציאת מצרים הייתה בשביל מה? בשביל תעבדון את האלוקים על ההר הזה, כל המטרה הייתה בשביל לקבל את התורה. אם כל המטרה הייתה בשביל לקבל את התורה, אז עד שלא קיבלו את התורה לא נחשבו גאולים. אז נגמר מעמד הר סיני, יתרו משפטים, למה אתה לא מסיים את חומש בראשית? אומר הרמב"ן, ועד שלא חזרו ישראל למעמד של האבות הקדושים, שהיו מרכבה לשכינה, והיה ענן קשור על האוהל, והיה ברכה בעיסה, והיה נר דלוק מערב שבת לערב שבת, כל זמן שזה לא היה, לא חזרו למעלת האבות. ומתי חזרו למעלת האבות, אומר הרמב"ן? בשעה שעם ישראל בנה משכן, והענן היה על המשכן, והיה ברכה בנר שדלק מערב שבת לערב שבת, והיו מרים לכולם את לחם הפנים, שהוא חם כביום ילקחו, חזרו בחזרה למעלות אבותיהם של אברהם, יצחק ויעקב,
אז נחשבו גאולים. לכן מסתיים חומש בראשית בסוף מעמד הקמת המשכן. יוצא אומר הרמב"ן שהכל חטיבה אחת. אומר הרמב"ן, על פי זה תבין טוב מאוד למה נבחרו שלושת הדברים האלה, הענן והעיסה שהיה לה ברכה והנר, כי הנר מסמל את המנורה והעיסה מסמלת את לחם הפנים שהיו מרים לעם ישראל שהוא חם כביום הילקחו, בעניין הענן מסמל את השראת השכינה. ולכן הבדיקה שיצחק אבינו רצה לבדוק מי זאת רבקה, הוא לקח אותה לאוהל שלו, ובאותו רגע שהוא הביא אותה לאוהל שלו וראה שחזרו בחזרה כל הדברים שהיו בימי שרה, וינחם יצחק אחרי אמו. מה הנחמה? לא שאמא שלו מתה, אז זהו שנה שלמה וגמר, אבל הוא אמר, איבדנו את אותה השראת השכינה שהיה באוהל האבות, איבדנו את חם כביום הילקחו, איבדנו את המנורה. עכשיו כששרה אמנו נפטרה איננו, כבר שלוש שנים אין השראת השכינה, לא רואים את הסוד הזה של האבות הם המרכבה לשכינה. עכשיו שרבקה נכנסה לאוהל וזה חזר, חזרנו בחזרה למעלת האבות. אומר הרמב"ן, לכן כתוב כאן בפסוק, אומרת התורה, בשעה שהוא לקח את שרה ויביאה יצחק האוהל השרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהבה. שואל הרמב"ן, היה צריך לומר, ויקח את רבקה ויאהבה ותהי לו לאישה? אומר הרמב"ן, לא ככה. ולכן הזכיר האהבה, כי מפני צדקתה וכישרון מעשיה אהבה וניחם בה. הוא לא סתם אהב אותה. מתי הוא אהב אותה? כשהוא הביא אותה לאוהל של שרה, והוא ראה שחזר בחזרה מעלת שרה אימנו, אז הוא אהב אותה, כי יש לה אהבה רוחנית שבאה בגלל חזרת מעשה האבות. עד כאן דברי הרמב"ן, פשט נפלא. רבותינו מנסים להבין מה זה האותות שהיו באוהל של אברהם. ברכה בעיסה, מה מונח כאן בעניין הזה של הענן שקשור, ומה מונח בעניין של הנר. בחזקוני, הוא אומר ששלושת הדברים האלה זה כנגד הקיום של ג' מצוות שהאישה מצווה עליהם, נידה, חלה והדלקת הנר. הוא אומר, חלה זה הברכה בעיסה, הדלקת הנר זה נר דלוק. מה זה הענן? הענן, אומר החזקוני, דוגמת האישה הנידה, כמו שהענן הולך וחוזר, כך עניין הנידה הולך וחוזר. אומר השפתי חכמים שאותו דבר, הברכה מסויה בעיסה זה חלה, הדלקת הנר זה נר דלוק, ועניין הענן קשור לשכינה, כי רק במקום ששומרים על טהרת המשפחה, שם ישנה השראת השכינה, ולכן העניין מסמל את עניין הטהרה, כי יש בו השראת שכינה. עד כאן דברי השפתי חכמים. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת בכיוון אחר, וננסה בעזרת השם לקצר את הדברים כדי להגיע אל היעד. הסברנו כבר כמה וכמה פעמים בשיעורים, ועוד נחזור על זה כנראה עד סוף חומש בראשית, אולי עוד פעם או פעמיים, ליסוד הנפלא שכותב הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש כותב בפרשת בהר, שחטא אדם הראשון כלל ג' עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. והסברנו שאם אדם הראשון מאמין למה שאמר הנחש שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, אז הוא מאמין שהעץ היה פה לפני הקדוש ברוך הוא, וזה עבודה זרה. והגמרא מסכת סנהדרין אומרת, אדם הראשון מין היה, כופר בעיקר היה, כל הדברים שאנחנו מכירים. אדם הראשון חטא בעבודה זרה, בגילוי עריות ובשפיכות דמים. מה היה גילוי עריות? על פי הגמרא במסכת שבת קמ"ו, אומרת הגמרא, בא הנחש והטיל זוהמה בחווה, זה גילוי עריות. מה זה שפיכות דמים? היות וכתוצאה מהחטא הזה נגזר מוות על אדם הראשון, יש כאן שפיכות דמים. אומר הזוהר, ואברהם תיקן עבודה זרה, ויצא מנו פסולת, והפסולת זה ישמעאל עובד עבודה זרה. יצחק אבינו תיקן שפיכות דמים בעקידה שפרחה נשמתו, ויצא מנו פסולת, וזה איסוף שופך דמים. יעקב אבינו הייתה מיטתו שלמה, הוא תיקן גילוי עריות, כי בגיל 84 אמר כוחי וראשית אוני, זה היה התיקון, והתיקון הזה הביא לשלמות, שיעקב אבינו חזר בממד מסוים לצורתו של אדם הראשון, כמו שאומרת הגמרא מסכת בבא בתרא, שופרי די יעקב מעין שופרי די אדם הראשון. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת.
אצל אברהם אבינו, שבו אנחנו עוסקים בפרשה הזאת, אברהם אבינו תיקן את העניין של עבודה זרה. למה תיקן את העניין של עבודה זרה? כמו שכולנו מכירים, אברהם אבינו נכנס לבית חרושת של אבא שלו, היה לו קופיקס לעבודה זרה, ושבר את הצלמים של כולם, מכרו שם צלמים ב-5 שקל, בהתחלה אחרי זה ירד ל-4, מכרו שם הצלמים, והוא לקח את כל הצלמים ושבר אותם. שבר את כל הצלמים, אין יותר צלמים. לאבא של, נו, בא, שאל אותו, תפס אותו, זרק אותו אצל נמרוד, אמר, זה, שבר את כל הצלמים, קח אותו. תפס אותו נמרוד, זרק אותו לאש. קוים בו, אומר הזוהר הקדוש, ופסילי אלוהיהם תשרפון באש. שרף אותו. וברגע שהוא שרף אותו, אומר הזוהר, הוא כמו צורף שצורף את הכסף ומוציא סיגים, יצאו הסיגים החוצה, ומה הם? ישמעאל, זה הסיגים שיצאו ממנו. רבותיי, חוץ מזה, בפרשת שבוע שעבר, כולנו מכירים, גמרא במסכת עבודה זרה, אומרת הגמרא לאברהם אבינו היה מסכת של עבודה זרה. כמה פרקים היו במסכת הזאת? 400 פרקים. אברהם אבינו חיבר מסכת עבודה זרה. מה חיבר מסכת עבודה זרה? זה המסכת של עבודה שלו, לעקור עבודה זרה מן העולם. בפרשת שבוע שעבר, שמלאכים באו לביתו של אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא אומר, בואו, בואו מלאכים, בואו תראו במי אתם עוסקים, אתם טענתם מה אנוש כתזכרנו, עובדי עבודה זרה, בוא ייקח אתכם לבית של מישהו שעקר עבודה זרה. נכנסים לבית שלו, מה הדבר הראשון שאומר להם אברהם? יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם, שמה הם משתחווים לעבודה זרה שברגליהם. אז בבקשה, לשטוף את הרגליים. רבותיי, פרשת שבוע הזה, אומר לבן, ואנוכי פיניתי הבית, ממה? אומר רש"י, מעבודה זרה. פרקי אבות דרבי נתן, פרק ח', אומרים חז"ל, כמו שהחמור של רבי פנחס בן יאיר לא אכל דבר שאינו מוסר, לא נכנסו גמליו של אברהם אבינו לבית שיש בו עבודה זרה. הם באו לבית, העריכו את הבית, יש עבודה זרה, לא נכנסים. אומר לבן, ואנוכי פיניתי הבית, ראיתי שהם לא נכנסים, הבנתי שהגמלים האלה יודעים לזהות עבודה זרה. פיניתי את הבית מעבודה זרה. יוצא שאברהם אבינו, מה המלחמה שלו הייתה? עבודה זרה. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה רק להוסיף עוד נקודה אחת. בסייעתא דשמיא, דבר שדיברנו על זה בעבר, אני רוצה להוסיף על זה נדבך אחד. בפרשת נשוא, לפני, אחרי חג השבועות של שנת תשע"ה, דיברנו על שני פסוקים בפרשת נשוא. דבר אל בני ישראל, וישלחו מן המחנה, כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. אותו דבר מופיע פסוק אחרי זה. דבר אל בני ישראל, איש או אישה אשר יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל בהשם, ואשמה הנפש ההיא. כותב בעל הטורים שם, שני הפסוקים האלה מדברים על חטאו של אדם הראשון. ולכן נאמר, איש או אישה אשר יעשו מכל חטאות האדם, למי הכוונה בהאדם? לאדם הראשון. מה יעשו? אומר בעל הטורים, וישלחו מן המחנה כל צרוע, זה הנחש, שדיבר לשון הרע לקדוש ברוך הוא וקיבל צרעת. וכל זב זה חווה, שהטיל בה הנחש זוהמה והפכה להיות זבה. וכל טמא לנפש זה אדם הראשון, שנגזר עליו מוות וקיבל טומאת מת. מה הפסוק הבא? הפסוק הבא, איש או אישה אשר יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל בהשם, אומר רש"י, הפסוק הזה מדבר בגזל הגר. אומרים המפרשים, חטאו של אדם הראשון, מה היה החטא הראשון? גזל. על גזל הוא אמר לו, אתה לא מרשה לך לגעת בזה, תיגע בהכל, בזה לא. ואם האדם הראשון הלך ונגע בעת שאמרו לו לא לגעת, אז החטא הראשון שלו זה גזל. אם זה גזל, אומרים לנו רבותינו בראשם הכלי יקר בתחילת פרשת בראשית. למה פתחה התורה בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? למה היא פתחה בזה? אומר רש"י, שאם יבואו אומות העולם ויגידו, ליסטים אתם, מה תגידו לו? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וברצונו נתנה לכם, וברצונו נטלה מכם ונטלה לנו, כדי שלא ייתנו אומות העולם ליסטים אתם. שואל הכלי יקר, ליסטים אתם? אז ייתנו ליסטים אתם. למה זה נפקמינה? אפשר לחשוב שהיום הם לא טוענים ליסטים אתם. גנבתם לנו את ארץ ישראל, הם לא מוכנים להשאיר לנו כאן פיסה בארץ הזאת, חוץ מבני ברק. מה?
הכל הם רוצים בחזרה. נו, אז מה, אחרי שכתוב בראשית ברא אלוקים, אז הם לא טוענים ליסטים אתם? הכל שייך להם. הקרקע הזאת שייכת לערבי ההוא, אז מורידים בית כנסת. הכל אפשר, הקרקע שייך לאיזה קושן ישן שהוא כבר לא נמצא פה, הקושן הזה. מי אמר שזה בכלל שלו? חורף איזה שלו, הכריחה שזה שלו. אז מורידים בית כנסת. אם מורידים בית כנסת צריכים להוריד את כל בית המשפט העליון. כל זה יושב על קרקעות של שייך ג'רח. זכר זיכרונו לא לברכה. שיורידו את כל זה על הבית משפט, הם לא מורידים את הבית משפט. אה, זה שייך, אני אביא להם מסמכים, זה שייך לשייך ג'רח, שיורידו את זה. אומר, זה לא מורידים, זה להבדיל, קוידש התומה, שם נמצא, מרכז תומת התומה נמצא שם. אז זה שייך לשייך ג'רח, שייך ג'רח מסכים עם מה שנעשה שם בבית המשפט. אז זה ודאי שערבי שנמצא בשמיים לא מסכים שיהיה בית כנסת, כי הוא ממשיך לקטרג על עם ישראל. זה נכנסנו לפוליטיקה בלי כוונה. רבותיי, אומר לנו הכלי יקר, דעו לכם, אומר הכלי יקר, שהיסוד של הפתיחה בתורה ובראשית ברא אלוקים, כדי שאומות העולם לא ייתנו ליסטים אתם. מה אכפת לכם שייתנו ליסטים אתם? מה אכפת לך? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. כי ברגע שבני אדם אומרים שאנחנו גזלנים, זה מביא לכפירה בעיקר. אומר הכלי יקר, כפירה, אתה יודע ממה מגיע כפירה? שבן אדם מתחיל לגזול, מגיע כפירה. לא נחתם גזר דינם של דור המבול, אלא על מה? על הגזל. למה? הם גזלו, ויאמרו לכל סור ממנו, בדעת רכך לא חפצנו. גזלנים לא רוצים את הקדוש ברוך הוא. מה שדאי כי נעבדהו, אומרים את של... לא רוצים את הקדוש ברוך הוא. מביא הכלי יקר, ואולי נוסיף מה שלמדנו בפרשת לפני שבועיים, אומרת התורה. בשעה שאברהם אבינו אומר ללוט, יפרדנה מעליי, עם השמאל והימין, הימין והשמאלה, ולא תולך. אומרה שהיא אמר לוט, אי אפשי, לא באברהם ולא באלוקיו. אתם יכולים להסביר למה הוא רוצה מהקדוש ברוך הוא? מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? אבל אם אברהם אומר לו, לך כי אתה גזלן, אם אתה גזלן, הוצאה הבאה, אי אפשי, לא באברהם ולא באלוקיו. כי אם אתה גזלן, אז גם אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא. רבותיי, גדולי ספרי החסידות כותבים, שאם אתה רואה ילדים בבית שמדרדרים באמונה, אתה יודע ממה זה נובע? כי הכסף שאתה מאכיל אותם זה כסף גנוב. אם היית מאכיל אותם בכסף כשר, הם לא היו מגיעים לכפירה באמונה. אם אתה רואה ילדים שמדרדרים באמונה בקדוש ברוך הוא, המקור לזה הוא מכסף לא כשר. כך כתוב בספרי החסידות. רבותיי, יוצא שגזל הוא עניין של כפירה באמונה. אומר רק ליוקור, על פי זה תבין טוב מאוד. הדבר הראשון נקרא בשבת הבאה, שיצחק אבינו רוצה לאכול מתמים. מה אומר? בצה השדה וצוד עלי צייד. מה זה צייד? מאיפה? אומר רשי, מן ההפקר, שלא תביא לי גזול. אותו דבר, רבקה, אומרת לו, לך תביא לי שני גדיי איזים. אומרת לו, זה שלי, זה כתובה, זה שייך לי, זה לא גזול. הכל גזל, שלא יהיה גזל. כותב הכלי יקר וחוזה להרחיק הגזל והליסטות המביא לידי כפירה ואפיקורסות. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא. אברום אבינו מפיץ את דבר השם, זו אמונה. אם הוא מפיץ אמונה, הוא חייב להפיץ עוד דבר. מה הדבר הנוסף שהוא צריך להפיץ? שהגמלים שלו הולכים זמומים. הגמלים שלו לא אוכלים בשדות זרים. אבל אם הוא מקרין אמונה, האמונה מבוססת על עניין של גזל. לכן באה התורה ומספרת לנו שהגמלים של אברהם אבינו ניכרים היו. למה הוא לקח 10 גמלים מגמלי אדוניו? הוא יכל לקחת גמל אחד, שתיים. אומר לנו הזכור לאברהם, הוא רצה להוכיח לכולם שצריך ללכת עם גמלים זמומים שלא יהיה גזל. הוא מגיע לבית של לבון. פיניתי הבית ומקום לגמרים ויפתח הגמלים. הוא פתח את הגמלים. מה התוצאה שהוא פתח את הגמלים? הראה לכולם שהם לא אוכלים מן הגזל. אתם יודעים מה 10 גמלים האלה עשו בבית של לובון ובטואל? אני רוצה לומר דבר, לא ראיתי אותו בשום מקום. מדובר בבית של עובדי עבודה זרה. עובדי עבודה זרה. נכון שהם לא היו עובדי עבודה זרה אקסטרה דלוקס. מי שעובד עבודה זרה אקסטרה דלוקס לא זורק את הגמלים שלו, לא זורק את העבודה זרה שלו מהבית. אבל לבן, היות ואהב כסף,
הוא אמר, למה אנחנו עובדים עבודה זרה? כדי שייתן לנו כסף. הגיע עכשיו אליעזר, יש לו כסף, אז מה צריך את העבודה זרה? הגיע הבנק בעצמו. כל מה שאני עובד עבודה זרה, כדי שיביא את הבנק, הגיע הבנק, שילך עבודה זרה. אז הוא זורק את העבודה זרה מהבית. הבויסאי, אנשים שלא ידעו מי זה קדוש ברוך הוא בכלל, אנשים ששם שמיים לא נזכר על פיהם, מה הם יודעים מהקדוש ברוך הוא? לא יודעים שום דבר. מה פתאום הם אומרים? אומרים אותם אנשים, יש להם ברירה, הם פתאום אומרים לאליעזר, מהשם יוצא הדובר. איזה אמונה, הכל קדוש ברוך הוא, איזה שפיץ אמונה. רבותיי, מאיפה הגעתם? לפני חצי שעה זרקתם את הגשקה מהבית. אין כמו הקדוש ברוך הוא. איך קרה? אם באים הביתה עם גמלים זמומים ומחדירים להם את זהירוס מן הגזל, אומר לנו הקליוקור, הגזל מביא לכפירה ולאפיקורסוס. אבל שמכניסים הביתה גמלים והגמלים האלה פותחים להם את הזמם, משחררים אותם ומראים להם מה זה עניין של זהירוס מן הגזל, מהשם יוצא הדובר. איזה אמונה, איזה אמונה, הכל הקדוש ברוך הוא. זה הצליח אליעזר עבד אברהם, זה מה שהוא הצליח לעשות. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להגיע אל שרה אימנו. אברהם תיקן עניין של עבודה זרה וגזל. מה עשתה שרה אימנו? שרה אימנו המשיכה את התיקון שהיה מגיע לחווה. חז"ל אומרים ששרה אימנו היה לה באוהל שלושה דברים. מה היה לה באוהל? היה לה נר, היה לה ברכה בישא וענן. אומרים חז"ל בתנחומה, פרשת נוח, אות וו, ומה ראו נשים להצטוות על ג' מצוות הללו? נידה, חלה והדלקת הנר. נידה, אומר הקדוש ברוך הוא, אדם הראשון תחילת בריאותיי, ונסתווה על עץ הדעת, וכתיב בחווה ותרא האישה ותיתן גם לאישה אימה ויוכל, וגרמה לו מיתה ושפכה את דמו, וכתיב שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, תשפוך דמה ותשמור נידתה, כדי שיתכפר לאדם האדם ששפכה. חלה מניין, היא טמאה חלתו של עולם, דמה רבי יוסי בן קיסמה, כשם שהאישה מקשקשת עיסתה במים, ואחר כך מקבעת חלתה, כך עשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, דכתיב ועד יעלה מן הארץ וישקע, ואחר כך וייצר השם אלוקים את האדם. הדלקת הנר מניין, היא כיבתה נרו של עולם, דכתיב נר השם נשמת אדם, לפיכך תשמור הדלקת הנר. יוצא ששלושת הדברים האלה, הענן, העניין של הנר, והעניין העיסה, זה תיקון של חווה על מעשה חטא אדם הראשון. אם אדם הראשון חטא, אברהם מחפר. אם חווה חטא, מי מחפר עליה? שרה אימנו. שלושת הדברים באוהלה של שרה, היה תיקון לשלושת הדברים שחווה עשתה. על פי זה אני חושב, רבותיי, זה הפשט. מה זה חלה, מה זה נידה, ומה זה הדלקת הנר. כל אחד מבין שנידה זה לכפרת איסור גילוי עריות. עניין הפרשת, עניין הנר, זה עניין של שפיכות דמים. היא כיבתה נרו של עולם. אז נידה זה כפרה על חטא של גילוי עריות שבא נחש על חווה והטיל בזוהמה. העניין של עניין של הדלקת הנר, זה עניין של שפיכות דמים. היא שפכה דמו של עולם, כיבתה נרו של עולם. הפרשת חלה זה כנגד עבודה זרה. איפה מצאנו מדרש מפורש בפרשה ויקרא רבו פרשת ט"ו? אומר רבי יוחנן, למה נסמכה פרשת חלה לפרשת עבודה זרה בפרשת שלח? לומר לך שכל המקיים מצוות חלה כאילו ביטל עבודה זרה, והמבטל מצוות חלה כאילו קיים עבודה זרה. יוצא שהעניין של הפרשת חלה זה עבודה זרה. אז אם אדם הראשון נדרש לחפר על עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, צריכים את אברהם, יצחק ויעקב. אצל שרה אימנו באישה אחת תקנה שלושת הדברים, גם גילוי עריות בעניין של נידה, וגם את העניין של הפרשת חלה נגד עבודה זרה, וגם את העניין של הנר נגד שפיכות דמים. את הכל תקנה שרה אימנו. אם ככה נוכל בסייעתא דשמיא להבין דברי הזוהר ודברי הארי הקדוש. 2085 שנה
לא עסק אף אחד בבריאה בתיקון חטא אדם הראשון. מי הראשון שהתעסק עם חטא אדם הראשון? מי היה? אברהם אבינו. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את אברהם אבינו ראשון. אז למה הוא לא ברא אותו ראשון? כי אם הוא היה אותו, הוא ראה אותו ראשון, אומרים חז"ל, לא היה מי שיתקן אחריו. הוא ברא אותו דור 20, שאם תיקן, קלקל אדם הראשון, בא אברהם ותיקן. יוצא שהראשון לתיקון מי היה? הראשון לתיקון היה אברהם אבינו. אם ככה, בסייעתא דשמיא, כותב הזוהר בפרשת שלח, ועל פי זה נבין דבר נפלא. בין התיקונים שנאמר לאדם הראשון, כי עפר אתה ולעפר תשוב. תיקון חטא אדם הראשון צריך להיות בצורה כזאת, שנחזור והגוף יתקלה ונחזור בחזרה לאפר. זה התיקון. עניין התיקון של הזוהמה של הנחש, הוא אוכל אפר מאכל לחמו, והאדם צריך לחזור בחזרה להיות אפר. כותב הזוהר, ולניקוי זוהמת חטא אדם הראשון. אז אדם, בני אדם שתקנו את החטא בחייהם, נשארו שלמים. אבני אדם שלא תקנו, מתקלים באפר, וזה חלק מהתיקון. היות ואברהם אבינו הוא תחילת התיקון, אז הוא נקבר במערת המכפלה, בצמוד לזה שהתחיל את הקלקול. הוא תחילת התיקון. יצחק אבינו מתקן אחריו שפיכות דמים, ויעקב מתקן אחריו גילוי עריות. שלושתם קבורים עם אברהם אבינו, עם אדם הראשון במערת המכפלה. כולם קבורים לידו, כי הם השלימו את התיקון. הקדוש ברוך הוא שולח את אברהם אבינו למערת המכפלה, ולקבר רץ אברום, אל הבוקו רץ אברום. למה הוא שולח רק את אברהם? למה הוא לא שלח את מתושלח לשם? התשובה, כי מתושלח לא מתקן את חטאו של אדם הראשון. מי מתקן? הראשון שמתקן זה אברהם אבינו. אז אל הבוקו רץ, אל הקבר רץ, אומר לו, כאן אתה מתחיל את התיקון של חטא אדם הראשון. כאן אתה, מה עשית? הראית למלאכים שרחצו את הרגליים שלהם עבודה זורה, אתה תיקנת את עבודה זורה, אתה עכשיו תלך לשכב ליד אדם הראשון, שם אתה תשכב. יוצא שעניין הקבורה פעם ראשונה נאמר אצל אברהם אבינו. איפה נאמר? ואתה תיקבר בשיבה טובה, אתה תיקבר לראשונה, תגיע למצב של עפר אתה ואל עפר תשוב. למה? בגלל שאתה מתקן של חטא אדם הראשון. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין טוב מאוד. שרה נפטרה ממה? מבשורת העקידה. בא השטן ואומר לה, אברהם תפס את הבן שלך, קשר אותו, יבבות, יללות, שחט אותו, ראי, כמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה. שואל הסיפתי כהן, סיפתי כהן, תלמיד הארי הקדוש, מגור הארי, אומר, מה היא נפטרה? מה קרה? אני מקריא רבותיי פחד פחדים. יש לשאול, סיפתי כהן שח על התורה. יש לשאול, למאן דאמר שזה בשורת העקידה שבה השטן ובשרה מתה, אדרבה, היה לה לשמוח שזכתה שנתקרב בינה קורבן לקדוש ברוך הוא. מתה? תשמח, ברוך השם הבן שלה, עלה לה משם, ברוך השם. ובפרט שאין שרה דעתה קלה כשאר נשים. אלא שרה אמנו, אברהם היה תפלה בנבואה, היה לה לשמוח. שואל השח, האמוריים הארורים האלה מקריבים את בניהם לעבודה זרה בשמחה, בתופים ובמחולות, ומוליכים אותם להישרף, שנאמר, גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש. אז הם שורפים את הילדים, שרה אמנו לא תיתן להקריב את הבן שלה לקדוש ברוך הוא. אלא סוד העניין הוא ששרה אמנו היא חווה, שרה אמנו היא חווה ובאה לתקן אותה, זה אותו שורש נשמה. ונתקנה, שרה אמנו תקנה את החטא שלה. היה בחטא, עניין של עבודה זורה, גילוי עריות, שפיכות דמים, התיקון היה בנר דלוק, בעיסה, זה היה תיקון. וכשבא השטן, ראתה שרה אמנו את השטן, את מי, מאיפה היא זוכרת את השטן? לפני 2085 שנה, הגיע השטן לחווה ושכנע אותה לאכול מעץ הדעת. פחדה שרה שמא בא השטן הזה להסיט אותה שוב פעם לדבר עבירה. זאת אומרת, הנה הוא הגיע, הוא הולך להחטיא אותי כמו 2085 שנה אחורה. מה היא אומרת לו? אתה יכול לשלוט על הגוף שלי,
לא על הנשמה שלי, אומרת לו. ומיד פרחה נשמתה, אומרת, אתה לא תחתי אותי. פירוש הדבר, מסירוס נפש של שרה אמנו שהיא חווה, שמה תחזור בחזרה לחטא הראשון, לכן פרחה נשמתה. לכן פרחה מבשורת העקידה. היא ראתה את השטן, אומרת, הנה הוא, אני זוכרת אותו, לפני 2085 שנה אחורה, ואני שרה שבאה לתקן את חטאה של חווה. עם אלה הדברים, בעזרת השם, נוכל לסיים לפחות חלק אחד. בשעה שבאים המלאכים לביתו של אברהם אבינו, מתי זה היה? זה היה 37 שנים, 38 שנים לפני שנולד יצחק. מה הם אומרים לו? שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. ישנו ספר שנקרא באתי להרמוני. ספר רובו ככולו עוסק בענייני קבלה. בספר באתי להרמוני, אומר מה זה? שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. אומר הספר באתי להרמוני, כתוב בחז"ל על הפסוק שאברהם אבינו קרא את אשתו חווה. למה קראו לה חווה? כי היא הייתה אם כל חי. אם היא הייתה אם כל חי, אז לא צריך לקרוא לה חווה. איך צריך לקרוא לה? חיה. שואל המדרש, ולמה קוראים לה חווה? אם כל חי, זה חיה, זה לא חווה. אומר המדרש, היא ניתנה לו לחיותו. הקדוש ברוך הוא נתן את חווה כדי שתחיה את האדם. והיא מה עשתה? במקום להחיות אותו, נתנה לו עצות של נחש. נתנה לו עצות של הנחש לאכול מעץ הדעת. אז איך קוראים לה? חיביה. חיביה זה הנחש. אברהם אבינו רצה לקרוא לחיה עם כל חי. מה הוא קורא לה בסוף? תחטאת אותי כמו הנחש. אז הוא קורא לה חווה על שם זה. אומר הספר באתי להרמוני, שרה אמנו תקנה את חווה. באים המלאכים לביתו של אברהם אבינו, אומר לה, רואותיי לרחוץ רגליים. באים לאוהל של שרה אמנו, הם רואים ענן קשור על האוהל. איפה שרה? הנה באוהל צנועה איתה. יש ענן קשור, יש ברכה בעיסה, יש נר דלוק. אומרים המלאכים, שוב אשוב אליך כעת חיה. מעכשיו אתה יכול להפסיק לקרוא לאשתך שרה. שרה היא במקור חווה, אבל עכשיו שהיא תקנה את החטא שלה, אתה יכול לקרוא לה חיה. למה חיה? כי כל מה שקראו קודם, חיביה, כי נתנה עצה של נחש, הייתה צריכה להיות אם כל חי, והפכה להיות נחש. עכשיו אשתך הופכת להיות אם כל חי, לכן כעת חיה, אתה יכול לקרוא לה חיה. שם היה אסור לשמוע בקולה של חווה, למה? כי נתנה עצה לאכול מעץ הדעת, זה עצות של נחש. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, עכשיו אשתך כבר לא שרה. איך קוראים לאשתך? חיה. אם היא חיה, כל מה שתאמר אליך שרה, שמע בקולה. עכשיו זה כבר לא עצות של נחש, עכשיו זה כבר עצות של חיה, תשמע בקולה. יוצא שכל הפרשה הזאת על מה מדברת? מדברת על תיקון חטא אדם הראשון. והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים, ותמה שרה בקריית ארבע. למה היא מתה בקריית ארבע? כי במקום הזה קבורים 4 זוגות, 4 הזוגות האלה זה השלמה לתיקון חטא אדם הראשון. אומר הארי הקדוש, לכן כולם קבורים בחברון. למה? כי כתוצאה מחטא אדם הראשון נגרם עונש מוות לעולם. מי שהורג נפש משגגה, מה דינו? גולה לעיר מקלט. חברון הייתה עיר מקלט, כך אומרת הגמרא במסכת מכות. יוצא שהם קבורים בחברון, כי חברון זה עיר מקלט. כעת חיה, עכשיו השם של החיה, כל מה שתאמר אליך שרה, שמע בקלה. על פי זה בעזרת השם נוכל להבין שהוא מביא אותה לאוהל של שרה אמו, חוזר המצב בחזרה, ורבקה ממשיכה את התיקון של חטא אדם הראשון. במה היא ממשיכה אותו? זה נושא ארוך שאולי נפתח בו בעזרת השם בשבוע הבא פרשת תולדות, שהקדוש ברוך הוא יזכור לנו זכות ישני חברון, אותם צדיקים שקבורים שמה, וישלח לנו גואל צדק במהרה בימינו, אמן.